היי, אני נדב, אני הולך ללמד אתכם היום את כל מה שרציתם לדעת על יוגה ובכללי על הכל. איך לעשות יוגה בבידוד? אתם צריכים רק מזרון, לאהוב תחפושות, ופשוט לדעת שתי תנוחות, כי ביוגה יש רק שתי תנוחות. מה לעשות? זה סוד שאף אחד לא יודע. אני למד אתכם אותו היום. אנחנו נלמד את שתי התנוחות האלה היום, ואתם תהיו מאסטרים של היוגה, ואתם תודו לי על זה כל החיים שלכם. אנחנו נתחיל ללמוד את זה עכשיו, כי עוד שנייה אני מתעלף. אנחנו נתחיל מהתנוחות. קאט לתנוחות. ניקח נשימה עמוקה לכלב מביט מטה. ועוד נשימה עמוקה לכלב מביט מעלה.